אטרופין. אטרופין היא טיפה שמרחיבה את האישונים ועושה את זה מכל הלב. מטיפה אחת, לפעמים אפשר לקבל הרחבה של שבועיים. וצריך לזכור את זה, כי גם שמפסיקים את הטיפה, יכולות לעבור שבועיים, בטח שבוע, עד שהאישון חוזר לגודל המקורי שלו. זו תרופה מאוד מאוד ישנה, וכבר בהיסטוריה הרחוקה, התרופה הזאת קיבלה את השם אטרופה בלדונה. זה הצמח שממנו מפיקים את התרופה, ונשים השתמשו בו כדי להגדיל את האישונים, מתוך מחשבה שבחורה עם אישונים גדולים תהיה גם יפה יותר. מה שיכול להיות שנכון, אבל יש לזה מחיר, ראייה מטושטשת. חולה שישתמש באטרופין, האישון שלו יגדל, וכמו בהרחבת אישונים בבדיקת עיניים, הראייה תהיה מטושטשת. למה אנחנו לא משתמשים באטרופין בבדיקות עיניים? כי אנחנו רוצים שהאישונים של החולה יורחבו לשעה, שעתיים, שלוש, עד מחר בבוקר, אבל בטח לא לשבוע או שבועיים. אם כן, מתי אנחנו משתמשים באטרופין ולא באחת הנגזרות קצרות הטווח, אלו שמרחיבות אישון לזמן קצר? אנחנו נשתמש באטרופין שנרצה לקבל אפקט ממושך. למשל, אנחנו יודעים שכשאנחנו נותנים אטרופין, אנחנו מרגיעים את העין. אחד האפקטים הוא הגדלה של האישון, אבל באופן כללי אטרופין משתק או מחליש את כל שרירי העיניים, השרירים בתוך העין, השרירים של הפוקוס, השרירים של הקשתית, של האישון וכולי. ולכן, העין תהיה רגועה יותר, ובמקרים של טיפולים שבהם אנחנו חוששים מכאב שקשור להתכווצות שרירים בתוך העין, כגון במחלות דלקתיות כמו אובייטיס, או אחרי טיפולים כירורגיים מסוימים, אנחנו ניתן אטרופין שתרגיע את העין ותמנע כאב. בגלוקומות מסוימות יש שימוש לאטרופין גם מסיבות אחרות שקשורות לזרימת הנוזל בעין ולאיזון של הלחץ. אם כן, טיפה שאפילו אני כמומחה לגלוקומה לא משתמש בה הרבה, אולי חולה אחד בחודש, אבל באותם חולים יש לה בפירוש אפקט והשפעה, טיפה שיכולה להרגיע את העין, למנוע כאבים, לעזור בריפוי העין במקרים מאוד מסוימים, תוך כדי הגדלה משמעותית של האישון לתקופות מאוד ארוכות. אז שיהיה לכם בהצלחה ובריאות.